honor to have with us Rabbi Yitzchak Kolodetsky, a renowned Rosh Yeshiva, known for being the son-in-law of Rabbi Kanievsky, the Gadol Ador. The Rabbi will speak in Hebrew. The Rosh Yeshiva Rabbi Mansour will translate to English. It's a big honor to hear some Divrei Chizuk from the Rabbi. ברשות כבוד הרב, מוריי ורבותיי, אנחנו קוראים בשבת אחרי קדושים. כתוב בתורה, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו. בדרך כלל, כל ציווי בתורה, דבר אל בני ישראל. מה זה אל כל עדת בני ישראל? אומר רש"י, זה פרשה מיוחדת שצריכים שכולם יבואו. כולם צריכים לשמוע. אז בואו נראה מה כתוב. קדושים תהיו. This week's parasha is Parashat Acharemot Kedoshim. And Rashi, the Pasuk says, Daber el kol adat b'nei Yisrael, you have to speak to all the Jewish people. Usually when the Torah speaks, it says Daber el b'nei Yisrael. It doesn't say el kol adat b'nei Yisrael. So Rashi says, because this parasha is unique, that it has to be spoken to everybody. It can't be just said over. So the rabbi is going to explain now what's the uniqueness of this parasha that it has to be said over to everybody collectively. קדושים תהיו. איך נהיה קדושים? יכול, הייתי אומר, כמוני, כמו הקדוש ברוך הוא? לא, זה אי אפשר. כי קדוש אני אשב לכם. הקדוש ברוך הוא זה מקור הקדושה. אנחנו יכולים להידמות אליו. אבל עד כדי כך היה צד לומר כמו הקדוש ברוך הוא. איך אפשר להידמות לקדוש ברוך הוא להיות קדוש? He says that it says Kedoshim tiyu ki kadosh ani Hashem Elokechem. So Rashi, the Midrash explains that when it says Kedoshim tiyu yachol kamoni, we might think to say that a person could reach the level of being similar to God. Talmud lomar ani Hashem Elokechem kedushati lemala mekedushatchem. That my holiness is above your holiness. What is, the rabbi is asking, what is the havamina, what is the thought process to think that a person could get to and reach to the level of holiness of Hashem Yitbarach? Yachol kamoni. How can a person ever think to get to the level of Hashem Yitbarach? אנחנו מוצאים שהגענו להר סיני, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו הקדמה למתן תורה. מה הקדמה? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר על בני ישראל. אומר רש"י, לא פחות ולא יותר. אל תגיד ארוך, תגיד קצר. אתם עם קדוש. In the introduction to when Hashem, before he gave the Torah to the Jewish people, Hashem said to the Jewish people, you are Am Kadosh, and you should know that you're a holy nation, Yitem Kedoshim, that you have the obligation to be Kadosh in order to receive the Torah. And you know, Atem Am Kedoshim, Atem Am Segula, Am Kedoshim, that you're the special nation to receive the Torah. רק ניתן דוגמה. אני הולך לאיזה חתונה, לאיזה בר מצווה, לא מהאנשים שלנו. בן אדם קצת יותר רחוק. יש שם אוכל מריח טוב מאוד, ואני רעב, רוצה לאכול. אבל ההכשר שם, לא, זה לא אוריור, זה משהו יותר חלש. ואני רעב, זה מושך אותי. ואני מתגבר ואני לא אוכל, אני נהיה קדוש. למה? אני מתגבר בשביל הקדוש ברוך הוא. אצל גויים אין את זה. אוכלים הכל, אין להם בעיה. אנחנו היהודים, כל אחד בדרגה שלו, הוא יותר ויותר מתקדש. לכן להקפיד, הכשרים טובים, אוכל מודר, אנחנו קדושים. חס ושלום, אם האוכל לא מספיק מודר, חס ושלום, מטמא את המוח, את הלב, את הנפש. ולא תטמאו בהם ונטמאתם בהם. להיות קדוש ולבחור את האוכל הכי מודר. He gives an example that a person goes, let's say, to a wedding or to a place, to a party that the people are not so religious and they're not makpid on a good kashrut. And he's very hungry and he refrains from eating over there. That makes a person become kadosh. Because if a person eats food that's not kadosh, that's not with a good hechsher kashrut, it says v'nitmetem bam. It makes a person tameh. A person that watches what he eats
and he makes sure that whatever he eats has a good kashrut, a good hechsher, he makes him kadosh, that he's only eating the good food, the kosher food, that a goy, he could go eat anywhere. There's no such a thing as he has to refrain from eating something. But a Jew has to refrain because he's Am Kadosh. אני יש לי ביזנס עם מישהו, התעורר ספק, מה הדין? האם אני יכול לקחת ממנו או לא? אף אחד לא יודע. הכסף אצלי, ואני יכול לקחת עוד כסף. אבל ספק בהלכה אם מותר או אסור. חס ושלום גזל, צריכים לחזור בגלגול. ואני לא רוצה ללכת ישר. אני שואל את הרב, אני רב, זה סופק. והגימורה אומרת שאדם מושך אותו כסף, גזל נפשו של אדם בחמתן. יש לו היתר, אולי כן, והוא מתגבר, הוא לא נוגע בזה. קח את הכסף, אפילו אלפים, אפילו מיליונים, לא נוגע בזה. קדוש. He gives another example. It says on money, nafsho shel adam machamdatan. People always want money and they want to acquire as much as they could. And they have a safek in money if they should do a deal, or is it honest, is it not honest in business? And he goes and he says, you know what? I'm not going to go and take the money. I'm going to go and be mevater on the money, on the Kedusha of the money. That alone makes a person kadosh. Even though it's something that nafsho shel adam hamdatan, the nature of a person is to desire money, but by him not going after the money, he becomes a kadosh. והוא לא יפסיד כלום. הקדוש ברוך הוא יחזיר לו בכפל כפליים. הקדוש ברוך הוא יש הרבה כסף. מי הכסף ולי הזהב? אם אדם עומד בניסיון, והוא לא נוגע בכסף שאולי לא שלו, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו פי 4, פי 5. And don't think that if you're going to not go and try to finagle that you should get more money, that you're going to lose out. Because liya kesef v'liya zav Noam Hashem says that all the money is mine. A person that's going to go and be mevater and he's not going to go try to get dishonest money, Hashem is going to make sure that he gets more money and he's going to get the money that's deserving for him anyway. כתוב בתורה, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, וייתן קדושים לאלוקיכם. אומר האור החיים הקדוש, שלפני ביאת המשיח יהיה 50 שערי טומאה. מה שאנחנו יודעים היום, האינטרנט וכל הכלים הטמאים האלה, זה מוביל ישר לגיהינום. אבל נזורה, גילו העריות שפחות, אבל יש כלים כשרים, הכשר של רבנים. והיצרו אומר לי, תלך פה, תלך שמה, תעשה יותר ביזנס. למה? שמה, בכלי ההוא אולי יש יותר. ואני אומר, ולא תתורו אחרי לבבכם, וייתן קדושים. אני מתגבר, לוקח רק כלים כשרים, עם סטמפל, עם הכשר של רב, וואי, איזה ניסיון קשה. כך אומר האור החיים הקדוש, 50 שערי טומאה. וזה הניסיון של הדור. אם אדם עומד בניסיון, ולא תתורו, והוא לא לוקח כלים לא קשרים, רק הכשר מהדרין. וגם הכשר מהדרין, שהילדים לא ייגעו בזה. שזה יהיה חסום עם מספר סגור. למה שהילדים האלה, גם אם זה כשר, יש להם שיטה איך חס ושלום לעבור ללא כשר. וזה מסוכן. זה מטמא את כל הגוף והנפש. רבים חללים מפילה, כבר הרבה נפלו עם זה. להיות קדוש, רק כלים כשרים וחסום, שהילדים לא יכולו לגוע בזה, ואז כשנהיה קדושים, נזכה לבנים קדושים, נזכה לנחת והצלחה, שבעזרת השם נזכה לגאולה שלמה, אמן. The last point that he wants to bring out is that it says, "V'lo taturu acharei levavchem v'achanei nechem." The Or HaChaim HaKadosh says that the biggest challenge in our generation, we're going to reach the level of 50 Sharei Tumah. In such a tamed generation that there's piritzut and all these things. And he said, one of the things that gives us an opportunity to expose to all these things is the internet. And even if a person needs it for business, he has to make sure that he has it, that it's with a chotemet of kashrut, meusheret, that it's okay with the rabbanim, or there's a very good block on it. Because he said, and the children shouldn't even use it even with the block, because the children know how to outsmart the system. They know how to figure out the passcodes. They know how to go through it and use it. So a person has to be very careful
that when he has Kedusha, he wants to do it, Hashem wants us, Ve'item Kedushim, we should stay away from all these things, even though it's a challenge. And it's a big challenge, and with that, Hashem Yitbarach is going to bless you, that you'll have Nahat from your children and your families. שבת שלום, שנזכה לקבל את הקדושה של בורא עולם. אמן. Amen. סליחה. Amen.